דבר ראשון שאני עושה, איך שאני מתעוררת, זה להיכנס למקלחת, להתקלח. אחרי המקלחת, אני הולכת למטבח, מכינה לי לאכול, כאילו לקחת איתי לעבודה, וגם מכינה כמובן לניר את האוכל שלו. באה לכאן, מתאפרת, מסתרקת, מסדרת את השיער, ושמה לניר כמובן נעליים כדי שיהיה לך כמובן יותר נוח בבוקר לקחת אותו. לפעמים מדבר רע יוצא טוב. הקורונה הייתה כל כך קשה ומפחידה, ששנתיים ישבתי בבית, ומשם יצא רק טוב בעצם. כי החלטתי לעשות הסבה, לא לחזור למה שעבדתי קודם, וגם לי לחשוב מחדש, וממש אני מבסוטית על המהלך הזה. היה לי זמן לחשוב מה אני רוצה לעשות, איך אני רוצה לעשות, איך להמשיך מכאן. עכשיו השעה 2, בוא נגיד 2:10. לא, 3:10. 3:10. 5 יש לי נסיעה, אז אני כבר ב4:10 צריכה להיות כבר ברכב. להתחיל את הנסיעה לכיוון צפית. וזה, ככה מתחיל היום שלי. אני בן אדם של בוקר יותר מאשר בן אדם של לילה. אולי בלילה אני נכנסת לדיכאון, בבוקר אני מאוד מבסוטית. כרגע אני מכינה את הארוחת בוקר של הילד. קופסה, ביצה, תפוח אדמה. שמתי לו שם, קצת, כל פעם אני מוסיפה לו משהו. היום שמתי לו דג, תפוח אדמה, הנה ביצה אני שמה לו עכשיו, ופשטידה. ולקינוח בננה, הנה הביצה. לאכזב את הבוס שלי מלחיץ אותי מאוד, ואז זה נותן לי צ'יק צ'ק לתת קפיצה במיטה. ברגע שהרטבתי את הפנים שלי במקלחת, זהו, נגמר הכל. מה זה, שמעתם עוד פעם? זה הבן שלי. דבר אחרון נשאר לי. זהו. סיטו. לואי. אוי, אהבה של אמא. אהבה קטנה. תישן. יאללה, ביי ביי. האהבות שלי. העיניים שלו על השקית שלי. אין לי מה לתת לך. אוי. יאללה, אני חייבת ללכת. ביי. יום מקסים. אחלה יום. ניר, אני הולכת, ביי. נעמי, בואי תנעמי.
תראי מה הוא עשה לי. לא, את לא רצינית. צלמת לי את כל פעם, תאמיני לי, אחרי הצילומים האלה, אנשים ידעו הכל עלינו. אי אפשר להסתיר כלום, אני חשופה. הפשטת אותי. באמת.